הריקוד הראשון הישראלי שאני זוכרת, ואני הייתי בקורס הראשון לריקודי עם, היה של רבקה שטורמן, מעין חרוד, וזה היה ריקוד הגורן, ככה אני זוכרת את זה, והיא לימדה את זה, וזה היה ריקוד מסובך מאוד. ואני זכרתי, משום מה זכרתי, ואני זוכרת שרבקה באה עינה במיוחד לראות אם אכן אני משחזרת נכון את הריקוד שלה. זה היה הריקוד הראשון הישראלי שאני זוכרת. העמדתי את זה לפי כוריאוגרפיה מעט צעדים, כי זה היה להם מסובך צעדים לעשות, יותר תנועות ידיים עם פרחים, כל דבר שעם איזה אביזר, זה תמיד יותר קל לילדים, שהם יכולים משהו להחזיק וזה עוזר להם. אז אני זוכרת שדבר ראשון שעשיתי זה היה ההתחלה של ליל הסדר, שאנחנו העברנו את זה כאילו מהעומר שהיה בשדה, העבירו את זה לתחילת ליל הסדר. את אהבת האבי, וזה היה תמיד המון ילדים, בהתחלה, זאת אומרת, המון ילדים שבאו משני הצדדים אל הבמה עם פרחים ושיבולים ושמו את זה, קישטו את הבמה עם הזאבים, וקבוצה אחת נשארה, וזאת הקבוצה שרקדה את ריקוד האבי. וזה בעצם היה ככה הפתיח של ליל הסדר, האבי. וגם ככה בהגדה של הקיבוץ הארצי, גם כן האבי זה מתחיל. אז זה, את רואה שאני כבר זוכרת שהייתה מחצות. ואני לא יודעת אם זה היה באחת המפגשים של ריקודי עם. בכל אופן, זה היה קשור עם חגי ישראל. ואצלנו פסח מאוד עשיר, מאוד מגוון. יש גם באמצע, זאת אומרת, בהתחלה כמובן שיש פרק האביב, שהוא ריקודי ילדים ופרחים וזה. כל החלק הראשון הוא אביב. אחר כך באמצע גם היה, פעם היה גם שלום, היו מכניסים את שלום, אז גם הייתי מכניסה איזה ריקוד. ובסוף דווקא הסיום כאילו, נגמר רק בשיר או בדיבור, לא חשוב. היה חסר משהו לסיום של ליל הסדר, מכיוון שזה היה כל כך מגוון, היה חסר לי איזה סיום ככה ויזואלי. כי זה הכל היה דיבורים דיבורים, ופתאום משהו ויזואלי היה חסר לי. ואז אני חושבת שהיא נתנה לי את הדחף לחשוב איך לבצע את זה. אני לא זוכרת איך היא עשתה את זה. אני לקחתי את הרעיון ואיבדתי את זה לפי היכולות שלנו. טוב, היה לנו את חיים ברקני שהוא היה כל יכול, ואמרתי, אוקיי, אני אנצל את... הוא היה שכן שלי הרבה שנים. עד לפטירתו היה שכן שלי. ואיתו תמיד יכולתי למצוא איזה פתרון ככה בין לבין, בין תנועה למוזיקה. ואז אמרתי שאני יכולה לקחת שירי פסח ולפי זה לבנות את חד גדיה. אחר כך כשראיתי את הילדים מתנועים, הבנתי שצריך להתאים את זה לכל ילד באופן ככה אישי, לפי היכולות שלו. בחרתי את הילדים לפי הנטייה שלהם. וידעתי שלמשל ילדה אחת היא כל כך חתולית, היא כל כך חייבת להיות חתולה, שבאמת היא גם עשתה את זה מכל ה... כן. ראיתי שזה משהו שיש לה בתוך הגוף. אז פשוט פניתי לחיים ברקני, לעניק, שפשוט יאלתר מוזיקה לכל חיה שהייתה שם. ואני עד היום הזה זוכרת שכל חיה הייתה מנגינה מיוחדת, מאולתרת לגמרי, ומתאימה, נגיד, לכלב, היה מתאים כאילו כלב רודף כלב.
ככה בא לי הרעיון, והוא מיד הלך. זאת אומרת, הוא ידע להתאים את עצמו באופן מושלם. בהתחלה חשבנו איך להלביש אותם שיהיה להם נוח. אז מינימום של, זאת אומרת, חתול, היה לו איזה סמל של חתול, נגיד קורא של חתול, ופה הוא נכנס וזה משהו, אבל כל אחד היה לו סמל אחד שהוא היה כאילו הדגם של החיה, והיתר היו ככה תוספות. לבנות תמיד היה יותר קל, כי הם אהבו להתלבש. אז מים, למשל, זה היה תמיד עם תחילת ועם כל מיני זה כאלה, שרולים, והאש, זה היה ממש עם צבעים. הבנות לא היו, הבעיה למשל הייתה לי עם מקל. איך לעשות את המקל? אז פשוט הלבשתי אותו ככה שהוא פשוט הרים ידיים ואז הוא היה מקל. בעצם הדבר שהוא הרים ידיים הוא היה כבר מקל. והוא גם היכה ככה עם הידיים שהמקל היכה לכלב, נכון? וזה בעצם היה, ואני זוכרת שהקבוצה הראשונה שעשתה את זה, זו הייתה קבוצה של ביתי. כי אני הכרתי שם את הילדים, הכרתי את היכולות שלהם, ובניתי את זה פשוט לפי הקבוצה הזאת. הקבוצה הזאת ועוד מהקבוצה שמתחת לזה, שגם כן שילבתי. את זוכרת שנים? כן, זה כבר המון, המון שנים. זאת 50, 60? תראי, הבת שלי עכשיו 56, ואז היא הייתה בטח 7, משהו כזה. אז תעשי את החשבון. כן. אז זה הייתה לזה הצלחה מאוד גדולה, כי הילדים מאוד התחברו על זה, כי כל אחד מצאתי את הבנות של החתולות, ולא עשיתי תמיד דמות אחת. עשיתי לפי ש... כשראיתי שילד אחד זה, הוא לא כל כך עצמאי ולא יכול לבדו לבצע. אז הוספתי לו את אחד, היו שני כלבים, שתי חתולות וארבע בנות של מים. והייתה לי אחת מאוד מאוד מוכשרת שהיא הייתה האש. אז עשיתי אחת. זאת אומרת, התאמתי את זה לפי היכולות שלה. אחד הבנים, אני לא יודעת אם את מכירה אותו, את דורון רוט, בטח מכירה. הוא היה הגדי הראשון. זה אני זוכרת. ואחרי שהוא רקד את הגדי, כל שנה הייתה תחרות מי יהיה הגדי. כולם רצו להיות גדי. זה היה ממש... אני. זה כנראה הייתה הדמות הכי חביבה מכל הזה. גם הכי הרבה זמן על הבמה. כן, וגם הוא היה כל כך... כנראה שזה התאים לו. הוא היה כל כך נחמד, וגם יש לו חוש קצב וזה. אני חושבת שמאז הוא לא לקחת. אבל הוא היה הגדי הראשון, אני יודעת. ומאז בעצם חוזרים כל שנה על הקטע, וכל אחד... וזה נכנס למסורת, ונדמה לי שעד היום הזה, באיזושהי צורה עושים את חדוותיה. כן. ועכשיו אני מקשרת את זה לרחל. כי הרעיון הזה באמת ככה הדליק אותי, וזה טוב שזה נכנס למסורת. זה סימן שיש לזה איזשהו ערך ושזה שייך כאילו לסדר.